ב10 שנים האחרונות אני מורה לחינוך מיוחד, עבדתי בבתי ספר להפרעות התנהגות, הפרעות נפשיות, בתי ספר רגילים גם, מאוד מאוד אוהבת את מה שאני עושה. בסוף אני עובדת המון עם המשפחות והמון בעבודה עם ההורים בשביל הילדים. לפני 7 שנים הפכתי גם לאימא, ככה הכל התחבר. תמיד הרגשתי שאני עושה משהו נכון, אבל ככה רציתי באמת את חותמת, והשנה אני בשבתון. זה הזמן באמת לקבל את המשפנקה, להתמקצע במשהו שאני מרגישה שאני טובה בו. אני התחלתי מהפחד. התחלתי ואמרתי, זה בשבילי, זה לבית שלי. כדי שאני יהיה לי את הכלים, את הדרך לפעול, ובשלב מסוים, במהלך הלימודים, אמרתי, למה שאני לא אעביר את זה הלאה? לא אעשה עם זה משהו. מבחינה תיאורטית, הכל היה לי מאוד ברור. ואז מגיע הקטע המעשי, ופתאום זה היה לי יותר מורכב. התחלנו במקום אחד וסיימנו במקום אחר לגמרי. פתאום הבנתי שאני עונה, ואני יודעת לכתוב. רינת הצליחה לדייק אותי, קלוע מה שרציתי להגיד, ואז הכל התחבר לי. מאוד מאוד נהניתי. זה היה לי כיף. הרגשתי שמשהו קורה. ומה הטיפ שלך? באמת, להתחיל בשביל לדעת הכי הרבה בשביל הילדים שלי, ולקפוץ למים. אני לא בן אדם שקופץ למים. גרם לך לקפוץ? התחושה הזאת של להגיד משהו או לפעול בדרך מסוימת, עם ידיעה שיש מאחורי גב. אני לא אומרת סתם, שאני יודעת מה אני אומרת. יש מישהו שאני מחשיבה כמקצועי, כיודע, ואני למדתי ממנו.